הלך אתה עושה. הלך! זה אחלה דרך להתחיל את הסרטון אבל. שלא יקרה לכם בבית. ברוכים הבאים לסטייג' מספר 3. טיבריוס, שהוא בעצם טבריה נבנתה לכבודו. אז אמרנו יאללה, נפנק אותו. נכבד ניתן אותו. לו גם מסלול אדום. הראשון בישראל מסוגו. מגיע לו. אבי, תספר לנו קצת על המסלול האדום. המסלול האדום מתחיל טכני, קצת צר עם עבודה של בנייה ידנית בין בולדרים, ונפתח לקטע מאוד מאוד מהיר ופתוח, ומשם עד סוף הסטייג' מלא קפיצות ומלא ברמים. הולך להיות לכם חוויה. טוב, אז אנחנו נתחיל פה בקטע המנהלתי. נעשה לכם אותו בהילוך מהיר, ונגיד לכם מתי להתחיל להיזהר. אז זאת ההתחלה, החלק המנהלתי. החלטנו לחסוך לכם את התענוג ולרכב את הקטע הזה. אתם יכולים פה ליהנות מהנוף, בתקווה שיהיה פחות אובך. תגידו תודה לאבי שהסכים לוותר לכם על החלק הזה של המסלול, אבל בעיקרון המסלול הוא מתחיל פה בבמה היפהפייה הזאת. טוב, אז אנחנו בתחילת סטייג' 3. טיבריוס, תן בראש. יאללה, יאללה. נסענו. כמה שניות אתם מאמרים שנראה את הגלגל האחורי של עומרי. זהו. זה הלך הגלגל. שימו לב חבר'ה, פה יש דרופ, קטע קצת טכני. אפשר לקפוץ או לקרב אותו וישר גאפ לתוך קטע מהיר. פה בבקשה תעטו ירידה תלולה לתוך סיבוב וממשיכים בכיף. אפשר לבחור פה כמה אופציות של קווים, פה כמה דיבלולים מגניבים, גפונים כאלה, וגם גפ גדול שאנחנו מגיעים אליו עכשיו. אפשר לעשות אותו כמוני משמאל, קצת פחות מפחיד. ועכשיו אנחנו מגיעים לדרופ, קצת שיפועי צד פה שם. אפשר לרכב אותו בצ'יקן ליין מצד ימין. פה לא לעשות פרנץ' ליין, יש סימון. מסלול קטן, כבר אמרנו, תודו שמגניב. כאילו בטח זה לא נראה כזה כיף בגופרו, אבל זה כל כך מגניב. מה שמבאס שאני כבר לא מתחרה, זה כבר לא יעזור לי להתאמן על דבר כזה, אבל אם הייתי עוד מתחרה זה יכול להיות אדיר. ואנחנו מגיעים לסיום של סטייג' מספר 3. איזה נוף, חבל על הזמן.